ירושלים. יש קשר גדול ביניהם.
גמרו כאן בשיעור של הדף היומי, שיעור של התמדה עם התלמידים הקבועים שיושבים וגומרים. חברים, לא תלמידים. שיושבים ולומדים כאן מסכת אחר מסכת וזוכים לסיים ולהוסיף וללמוד. והברכה שימשיכו ויוסיפו וילמדו מתוך בריאות. ועכשיו, בהכנסת ספר תורה, בפיקדון, ספר תורה ששייך למשפחת שאני. לאבי המשפחה, אני רוצה לומר שאין דבר יותר חשוב מאשר החזקת ספר תורה. חשוב לכלל ולפרט. החזקת ספר התורה היא זאת שנותנת חיים, עץ חיים היא למחזיקים בה, לתומכי המאושר. ואתה בוודאי, אחרי שעברת תקופה קשה לא מזמן, וברוך השם שחילץ אותך ממחלה ועברת, ואתה מביא את ספר התורה הזה הנה ומחזיק אותו בידך, ורוקד איתו בהיכל בית הכנסת, אין בדבר הזה, אין בדבר כזה יותר מאשר הברכה ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. וכשאנחנו מתבוננים ביחס שלנו לספר תורה ולתורה בכלל, אנחנו מוצאים דבר מעניין שלמדנו אותו עכשיו בשורות האחרונות של מסכת כתובות. הגמרא מתבטאת שם שבניסיונות של מסירות נפש לעלות לארץ ישראל תוך כדי סיכון עצמי, כמו שהגמרא מביאה מהעניין של רבי זרע, אז יש משום פזיזות, אמא פזיזה אתם. והביטוי אמא פזיזה הרי ניתן בראשונה במתן תורה, כשישראל קיבלו את התורה, ועוד לפני שהם שמעו מה כתוב בה הם כבר הסכימו לעשות אותה, שהרי מקדימו נעשה ונשמע. וברבות הימים אמרו הגויים לישראל שאתם פזיזים בגלל הדבר הזה. אז הפזיזות של ישראל שנראית כך בעיני הגויים קשורה גם ללימוד התורה וגם לאהבת התורה וגם לדבקות של ישראל בארץ ישראל. ובאמת אין בזה משום פזיזות, רק בעיני הגויים זה נראה כך. שהרי הקשר של ישראל לארץ ישראל והקשר של ישראל לתורה הוא קשר בר קיימא, הוא קשר שהוא לא שייך לעולם הרציונלי הטבעי. למדנו בגמרא עכשיו בסיום שזורים בארץ ישראל קצת וצומח הרבה, לא סתם הרבה, המון. כשבאים ועושים חשבון ביחס לארץ ישראל, חשבון הגיוני, חשבון של דמוגרפיה, חשבון כזה ואחר, אז לפי ההיגיון באמת יכול להיות שקשה מאוד וזה בלתי אפשרי כמעט, או בכלל לא אפשרי. אבל הקשר של ישראל לארץ ישראל הוא לא עניין של רציונלי. זה מעל הרציו, זה מעל הטבע. זה קשר שהקדוש ברוך הוא קבע אותו, והקשר הזה מתקיים והתקיים בלי אפשרות לנתק אותו. ואותו דבר ביחס של ישראל לתורה. הקשר הוא קשר מעל הטבע, לא לפי ההיגיון, לא לפי השכל. ולכן כשהכניסו את ארון ברית השם לירושלים, דוד פיזז וחרקר לפני ארון ברית השם, עד שמיכל חשבה אותו כאחד הריקים והפוחזים, כמעשה שיגעון שהוא עושה. אבל זה בדיוק מה שדוד רצה להראות. הקשר שלנו לתורה זה לא קשר של היגיון שהוא רק במישור ההגיוני. הקשר שלנו לתורה הוא מעל ההיגיון ומעל כוחות הטבע. זה בהרבה יותר מזה. ואני לא זוכר שסיפרתי כאן, אבל באיזושהי הכניסה ספר תורה נכח שגריר גוי. זה היה איזו מסיבה בפתח תקווה. וכשהוא שאל מה האנשים רוקדים ושמחים סביב הספר, ומה זה הספר הזה, והסבירו לו שזה ספר החוקים של עם ישראל, אז הוא אמר, אני לא מבין. בכל אומה נורמלית בורחים מספר החוקים, מנסים לא לקיים את מה שכתוב שם, מנסים לשכוח מזה, וכאן אתם רוקדים סביבו ומחבקים אותו ומנשקים אותו. זה בדיוק הפזיזות שהגוי רואה,
וזה בדיוק הקשר המיוחד שיש לנו עם הספר התורה, וכמו שאמרנו קודם, עם ארץ ישראל. ודווקא בימים המסובכים האלו שאנחנו נמצאים בהם כרגע, בימי המצרים, בימי המצרים לפי התאריך ההיסטורי, ובימי המצרים לפי התאריך העכשווי, אז אנחנו צריכים לדעת, הנוסחה להצליח להיחס בארץ ישראל, היא לא משתנית. הנוסחה האחת והיחידה היא עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. כמה שאנחנו נהיה יותר דבקים בתורה ובקיום המצוות, כך האחיזה שלנו בארץ ישראל תהיה יותר שלמה. אין פטנט אחר. ואני מאחל לך, רבי לאל, לכל המשפחה, לילדים, לנכדים, לנכדות, לרעייתך הנאמנה, הרבה בריאות ושמחה, וכמו שאמרתי קודם, תשרור הטובה וההצלחה והשפע בבית שלכם, ותמיד נזכה להשתתף בשמחות מעין אלו. ההיסטוריה שלו היא כמובן עלתה קצת בערפל, כי אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה. יחד עם זה, עד כמה שאני יודע, נספר את הדברים כמו שאנחנו מכירים אותם. הספר התורה הזה הוא מוצל מאש בעצם. הוא ספר תורה שבא כדבר שנשאר מהשואה. כשהגיעו הגרמנים לארצות אירופה ופלשו פנימה, נכנסו לגרמניה וכדומה, אז היהודים הרי כבר ידעו מה נעשה בפולין קודם, אז כמובן בבעלה, חלק מהקהילות הסתירו ספרים. ברומניה, הקהילה בבוקרשט, הם חפרו כמה בורות והכניסו בהם עשרות ספרים, שאגב, אני חושב, לפני שנה או שנתיים עוד אמרו מהחדשות שמצאו בור כזה כאלה ברומניה, וקברו אותם. וכנראה אנשים המעטים שהיו מודעים איפה זה נספו בשואה. בשנות ה-50, ג'ורצ'סקו היה בקשרים טובים בגלל ישראל, עשו שם עבודות, שם היו איזה 40 ספרים בכל אחד, ככה ידוע לי. הם הביאו את זה למדינת ישראל. רוב הספרים היו במצב קשה בגלל שהם הוכנסו בחיפזון וכמובן לא היה תנאי בידוד, ואלה שהיו מבחוץ בדרך כלל היו פסולים. אבל אלה שהיו יותר במרכז, המצב שלהם היה יותר טוב, חלקם היו קשרים באופן מיידי, וחלקם היו על ידי שיפוץ קטן, אפשר היה לטפל בהם. אז מדינת ישראל, באותם השנות ה-50, השנות הסוף פעם, השתקל את הספרים האלה, וחלק מכרו, ותמורת המחיר של אלה שמכרו בעולם, תקנו את השאר ואת הספרים שבארץ פיזרו בכמה קהילות. אני לפני שנים הייתי באיזה קיבוץ, ושם היה המילים, והיה כתוב, ספר תורה זה נקרא מצד האדמות, שנמצא ברומניה, כל מה שאמרתי הרגע. שלושה ספרים הגיעו לברזיל בתחילת שנות ה-60, כשאני הייתי ילד קטן, עשיתי ספר אחד בסמניין, את השני, אחרי ביקור נוסף, החליטו שלוקחים את זה. שנים קרו בספר הזה בבית כנסת שלנו. עם הזמן אנחנו גילינו באחד הפעמים שקרו מורו שהאותיות מתחילות להיות מצב לא טוב ולהתפורר קצת ולהיות חומות, אז החלטנו שצריך להביא אותו לתיקון, והושקע בו עמל רב. ובין השאר גם עשינו בדיקת מחשב בספר, ואז כמה הפתעות. הספר לא היה קשר אף פעם. יש מקום אחד שכן היה צריך להעיר את בעל הקורא, ובראשית, לא היה כתוב האיש שלה, היינו האיש כותבים עם יוד, היה כתוב כדי לאישה בלי יוד, כן? בשנייה זה נשמע אותו דבר, ואם ירצה השם באמת, כאן הקדוש הזה ימשיך ללמוד תורה, כמו שיש כאן קביעות יפה, ואבי, אני מאחל לו גם אריכות ימים, ובזכות הספר הזה, וימשיך ללמוד תורה כאן, ו-22 אותיות שנאמרו גם בסיום הסרט, וגם התורה, וכי אתה, תנו לנו באמת את הזכות שנוכל להיות בקרוב בימינו בביאת הגואל. אמן. ברשות הרב, ברשות רבי נתן, ברשות ידידי מר לאיתן, שעל הבית הזה שהלך ונבנה, הוא היה ראה אותו איך הוא נבנה וליווה אותנו. מיד יצר באישיות שלו שמחה ורצון להיות אחד מבני החבורה. בכל ערב חנוכה, שרבי לאל מדליק את נרות החנוכה בבית הכנסת,
שירתו המיוחדת הוא מאמין את הלב. כשחלית חסרת, התפללנו מאוד. בשיעור, לפני השיעור, אחרי השיעור, זכינו ברוך השם שמתקיים לך דבר הפוך ממה שלמדנו באחרונה בגמרא. למדנו על רבי אלעזר בן פדה, שיושב עם רבי חכמים, רבי יוחנן, ודנים מי יש לו חלק לעולם הבא, מי אין לו חלק לעולם הבא. ובין היתר נאמר שם שמדוע לרשעים חלק, כי הם מתרפים בדברי תורה. מתרפא שם בראשו ריש פי ריי, והיו מתרפים ללמוד בדברי תורה. אתה רבי אלעזר זכית להתרפא בדברי תורה. התורה ריפאה אותך ומתקיים לך שם. טל אורות טליך ואור התורה נפתע אותנו. הערב עשינו שני דברים. תורה שנכתב ותורה שנכתב. חיברנו שתי התורות כאחד שהן המשמעות של חיים. אנחנו שמחים מאוד. מודים לך שהפקדת פה את הספר. אז אני אותך לבוא לכל שיעור, בכל עת ובכל שעה. אני באופן אישי מודה לך שהסכמת להיות שכן על ידי בבית הכנסת. אז ברוך תהיה. אמן.